אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו אפשרות להיטהר זה הטבילה במקווה, בפרט בערב שבת, ועוד יותר זה בערב החג, ערב ראש השנה, ערב יום כיפור. כתוב בספרים הקדושים שהטבילה במקווה זה כמו שאדם נכנס לטהרה גדולה מאוד, ועל ידי זה אדם יכול לזכות, אדם זה יכול לזכות להפשיט מעליו מידות לא טובות, תאוות מיותרות של העולם הזה, ועל ידי זה אנחנו מתכוננים ומכינים את עצמנו לקראת הימים הנוראים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.